הנושא יהיה איך להתמיד בהרגלים. כל הדוגמה לומר את האמת. בוא ניקח את זה. בן אדם מחליט החלטה, הוא רוצה לדעת איך להתמיד. עכשיו, זה יכול להיות איך להתמיד בלהפסיק לעשן. זה יכול להיות איך להתמיד בלעשות ספורט. בלעבודה, בלעבוד. זה יכול להיות איך להתמיד... בלא לעבוד. זה מתאים לי. זה מתאים לי. לא נכון. זה יכול להיות איך להתמיד בלעשות דברים קשים. זה יכול להיות איך להתמיד בלהצמד לאמת. יכול להיות איך להתמיד בכל דבר. עכשיו, השאלה היא זה איך להתמיד. אז קודם כל, התשובה הראשונה אומרת שאין דרך. כי אתה לא יכול להכריח את עצמך מה לעשות, אתה כפוף למה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה לא כפוף לך. נכון, אתה כפוף. אתה כפוף למה שאתה רוצה. אתה עושה את מה שאתה רוצה. אבל מה שאתה רוצה, זה לא שאלו אותך מה אתה רוצה. סתם, לא נגזים, אוקיי. מה שאתה עושה זה מה שאתה רוצה, ואפילו מה שאתה רוצה, גם זה תלוי בך, זה תלוי במה שאתה באמת רוצה. אבל מה שאתה באמת רוצה הוא לתלוי בך. כאילו מה, ניקח לו, נשלול אותו מלכתחילה, נגיד לו, אתה לא עושה את מה שאתה רוצה, אנחנו לא... תקשיב, אנחנו לא אומרים לבן אדם, תקשיב, אתה יודע, מה שאתה עושה זה לא בשליטתך. אמרו לו, לא, מה שאתה עושה זה מה שאתה רוצה, וזה לא בשליטתך, מה שאתה רוצה. עכשיו, אמרו, רגע, מה פתאום, זאת אומרת? אבל אני יכול לשלוט במה שאני רוצה, ואני יכול לשלוט... נכון, אני חוזר בי. אתה עושה את מה שאתה רוצה, ואתה רוצה את מה שאתה באמת רוצה. נכון. אבל מי מחליט מה אתה באמת רוצה? יש הרצון של הרגע, ויש הרצון ארוך טווח. ומי מחליט מה אתה רוצה ברצון ארוך טווח? מה שאתה מבין. מי מחליט מה אתה מבין? מה שאתה מרגיש. מי מחליט מה אתה מרגיש? מה שאתה יודע? מי מחליט מה שאתה מבין? אז איך אני אתמיד? הוא רוצה להיגמל, אבל הוא לוקח את המנה עכשיו. מה שבאתי לומר, זה שמה שאתה עושה, בסופו של דבר, זה לא תלוי בך. ולכן, מהיבט מסוים, אין דרך להתמיד. מהיבט מסוים, אין דרך להתמיד. מאיזה היבט אותו תחזור? שאין לך בחירה, איך אתה יכול להתמיד? אתה, זה כמו נגיד שיש פה משהו ביד. נגיד שיש פה שלט ביד, ואז הוא אומר, איך אני יכול להתמיד להיות פה? לא, אבל אני לא רוצה להתמיד אותך לשם, מישהו שאל אותך בחירה. מה עלה בדעתך שאתה יכול להתמיד? טוב, זאת התשובה הראשונה. התשובה הראשונה, נתקע קצת, אתה לא יכול להתמיד, לא תלוי בך. אבל בוא נמשיך עם התשובה הזאת. אבל התשובה הזאת אומרת עוד משהו, אבל תדע לך שזה גם בסדר גמור שאתה לא מתמיד. אתה לא יכול להתמיד, ואתה גם לא צריך להתמיד. בשביל מה לך להתמיד? לאיפה אתה רוצה להתמיד? מה אכפת לך אם אתה עושה כך או ככה בכלל? ואם גם אכפת לך וגם אתה לא יכול להתמיד, נדפקת. נדפקת, לא שומרים אותך. גם יגרמו לך לרצות להתמיד, וגם יגרמו לך לא להתמיד. לא להצליח. גם יכניסו לך רצון, אל תרצה להשם, וגם יגרמו לך להשם. מה תעשה? כלום. אתה לא יכול לעשות כלום. אתה גם לא רוצה ואתה גם עושה. לא, נדפקת. כמה ביטויים של צורות. גם עכשיו איך המציאות. יש אנשים שסובלים ממחשבות רדיפה. שרודפים אחרי... אבל היה מישהו שאמר, זה שאתה לא יודע שרודפים אחריך, זה לא אומר שלא רודפים אחריך. אתה חושב שאתה נורמלי, שאתה אומר, מה, אני נורמלי. הוא משוגע, הוא חושב שרודפים אחריך, ואני נורמלי, אף אחד לא רודף אחריי. אבל זה שאתה לא יודע שרודפים אחריך, זה לא אומר שלא רודפים אחריך. כי אתה לא יודע כל הזמן רודפים אחריך. מי רודף אחריך כל הזמן? המציאות. המציאות תפקידה לגרום לכך שאף פעם לא תהיה מרוצה ממנה. אף פעם. יפה לא מתאמצת. עצם זה שהיא גרמה לך להיות קיים, אז אתה סיימה את התפקיד. עכשיו עד אף פעם לא תהיה איזה. עודפים אחריך בחלומות, בערב, לא משנה מה אתה עושה. לא משנה מה אתה עושה, יש מישהו כזה קטן שמחכה, מתי הוא יהיה מרוצה, נוריד לו את זה. לא משנה מה אתה עושה. זה אחד מהטיעונים שאני אשתמש בו. המציאות תמיד עודפת, אבל חסר. נכון. ומי רודף לך? ומי זה המציאות? זה גם אתה. סופו של דבר. אתה רודף אחר עצמך, מרביץ לעצמך ומתלונן. מאוד ממש כואב. בפני עצמך. מתלונן, נכון. ובפני עצמך. וחושב שמישהו אחר השם. חושב שיש פתרון גם. אז רק שנייה. אז צריך לקבל שאת המציאות שהיא רעה, תהיה בכל. טוב, ברע, זה לא משנה. כמו מבח, אז טוב לך. אתה צודק. יפה.
אתה צודק, קודם כל אם אתה מקבל את הכל איכשהו, אתה גם לא חי כמו מלך. תקשיב, לא בדיוק. לא, אני לא רוצה לעבור נושא, בואו נעבור נושא. לא, אבל תקשיב. חברים, בואו לא נעבור נושא. לא, אבל לא רוצה לעבור נושא, נדבר על זה תכף. הרעיון הוא שהמציאות גם גורמת לך לא לקבל אותה איך שהיא. נבין? יפה. אז בקיצור, אתה לא יכול להתמיד, נדפקת. טוב, אז התשובה הראשונה אומרת, אתה לא יכול להתמיד, ואתה גם לא צריך להתמיד. ואם אתה לא מבין את זה, אתה בבעיה מאוד חמורה. ואין איזה פתרון. החליטו שתרצה לשנות, אתה לא יכול לשנות, נדפקת. תראה, אין פתרון. תפגוש את אלוהים, תתלונן. זה מה יש. אוקיי, הוא מחכה לזה. כל מה שהוא צריך לעשות, אמרתי לו, תיכנס לחדר. לדבר עם עצמי. שב עם עצמך, וכל מחשבה שקופצת לך. אמת, לא אמת, אמת, לא אמת. בסוף הסיפור, אתה פוגש את אלוהים, אני מבטיח לך, אתה פוגש אותו, נגמר לך שאלות. אפילו שכחת מה רצית לשאול. ברצינות, אתה רוצה לפגש את אלוהים? אני מחכה שאתה פוגש אותו, אתה אפילו לא יודע שאתה קיים. רוב שאתה רועד. אתה אפילו יודע שאתה קיים. סתם סתם, זה לא בגלל שאתה רועד. מרוב שאתה מאוהב, אתה אפילו לא יודע שאתה קיים. מה שאתה צריך לעשות, לא לחשוב שום דבר שהוא לא נכון. אתה חושב, זה נכון? זה לא נכון? זה נכון? זה לא נכון? אני בטוח, אני בטוח, אולי לא, אולי לא, אולי לא, אולי לא, אולי לא, אולי לא. עד ש... אם יש לך מצב שאתה לא חושב, שאני גם עוזר? אם יש לך מצב שאתה לא חושב, אז מה השאלה? זה נשאלה, אתה לא חושב, אין שאלה. שאתה לא חושב, אתה עדיין מרגיש. שאתה לא חושב, אתה עדיין קיים. אני רואה. אתה רואה, אז אתה צריך לבדוק. האם אני רואה? לא משנה. כשאתה לא חושב, יש לך משהו בראש או כלום? כלום. מה זה השאלה? אני לא מתרגם את מה שאני רואה. מה? אני כאילו עד. אתה עד. האם אני עד? האם אני רואה? אין שם כאילו דיבור. אולי אני לא עד. אבל אין שם דיבור. אז אין שאלה. טוב, בואו נתקדם בסיפור ההתמדה. עכשיו בואו נלך לצד ההפוך של המטבע. בן אדם שרוצה להתמיד במשהו, איך הוא יכול להתמיד את הצד ההפוך. יש חוקים בעולם, סיבה ותוצאה, ואתה יכול להתמיד. עכשיו נסביר איך אפשר להתמיד. אפשר לעצור אותך שנייה בקשר הזה? לא. לא עושים? לא, אי אפשר. אני אי אפשר. אי אפשר. עכשיו בוא נראה, אם היא תהיה מרוצה, גם מה אי אפשר. אם היא באמת רצתה לדעת אם אפשר או אי אפשר, אז היא צריכה להתמרוצה גם מה אי אפשר. צריכה מה? יש בן אדם ששואל, אני יכולה לעצור אותך? אבל היא לא באמת רוצה, אם היא יכולה לעצור אותי, היא רוצה להתפרץ. עכשיו, אבל אם היא באמת שאלה, אם היא יכולה לעצור אותך או לא, זאת אומרת שמבחינתה, גם אם לא זה בסדר. בוא נראה, נבדוק את היקום שלי. בוא נבדוק, עכשיו, ולכן היא גם לא כל כך ראויה לתשובה. לא שאני רוצה שהיא תתפרץ, אבל היא גם לא כל כך ראויה לתשובה. כי בנאדם שיש לו שאלה, הוא שואל אותה. אם הוא מוכן לעצור, זה אומר שזה לא מספיק חשוב לו. אבל שירגעתי את עצמי, כמה אתה עושה, אם אתה מסוגל להרגיע את עצמך, סימן ש... עכשיו בוא נתקדם קדימה. בכל מקרה זה עובד ככה. מה שגורם לבן אדם בסופו של דבר להחליט מה לעשות, זה מה שהוא רוצה יותר. שומעת? מה שגורם לבן אדם להחליט מה לעשות, זה מה שהוא רוצה יותר. זה לא מה שהוא רוצה, מה שהוא רוצה יותר. אם 51 חברי כנסת חושבים ככה, ו-52.5 חושבים אחרת, אני אסיים את התיאוריה שלי, ואז אתה תיתן את התיאוריה שלך, בסדר? אז הוא ייתן לו עכשיו תיאוריה אחרת. עכשיו אני בתיאוריה שלי. תראה, אני לא למדתי פסיכולוגיה, לכן אני מדבר שטויות. לא, דיברתי מהרחוב עכשיו. תחכה. פינת הרחוב. אוקיי, אני לא באתי מהרחוב, לכן אני מדבר דבר חוכמה. אתה באת מהרחוב, אתה מדינה לסוף. תגיד, הרחוב זה הרצליה פיתוח. נראה, הרצליה פיתוח. הרצליה שעוד לא התפתחה. עכשיו הוא עדיין בפיתוח. עכשיו זה עובד ככה. בן אדם בסופו של דבר עושה את מה שהוא רוצה יותר. אם הוא 50% רוצה לשבת ו-50% רוצה לעמוד, מה הוא יעשה? אם הוא 50% רוצה לשבת ו-50% רוצה... בוא נתחיל פה פשוט. אם הוא 51% רוצה לעמוד ו-49% לשבת, יעמוד. אם הפוך, הפוך. אבל אם הוא 50% רוצה לשבת ו-50% רוצה לעמוד, מה הוא יעשה? מה הוא יעשה? לא בשבת. מה הוא יעשה? לא בשבת. יעמוד או יושב? יושב.
עכשיו יש בבחירה חופשית. ואם הוא בבחירה החופשית שלו לא דלך לי, הוא 50% רוצה לשבת, 50% אמרת, מה עושה בסוף? השאלה איפה הכיסא בצד ימין? נשאר איפשהו עכשיו. נכון. אם הוא היה בעמידה, הוא נשאר בעמידה, ואם הוא בישיבה, נשאר בישיבה, בדיפולט שלו. אם אני לא יודע מה, אני בדיפולט שלי. לא עושה כלום, נשאר. נשאר על הדיפולט, אם הוא ישב, נשאר לשבת, אם הוא עומד, נשאר לעמוד. עכשיו, כדי לשנות, אתה צריך לרצות יותר. זאת אומרת שבן אדם שרוצה להיצמד לאמת, רוצה להפסיק לעשן, רוצה משהו, שאלה אם מה אתה רוצה יותר. אתה רוצה יותר להפסיק, או אתה רוצה יותר להמשיך. קודם כל, זה הבנת המנגנון. איך אתה יודע שאתה רוצה יותר? אולי אתה סתם חושב שאתה רוצה יותר ואתה לא רוצה יותר? מה? אני נגיד מדמיינת כזאת, מדמיינת שכאילו אני רוצה, אני לא רוצה. בואי נקצר, בואי נפשט, בואי נפשט. היא שואלת. בסופו של דבר אתה עושה, אם זה 50%, 50% אז אתה נשאר איפה שאתה רוצה. אם היית רוצה יותר, אז היית יותר איפה שאת באמת רוצה יותר. רגע, בוא, לא, שנייה. אני כאילו מרופסת כל הזמן, זה סתם. בוא נלך בפשיטות. בן אדם, ב-100% מהמקרים, רוצה את שני הדברים. איך נדע אם הוא רוצה? לא, איך אני אעשה בסוף? אני עכשיו במצב סטטי, איך אני אעשה בכלל? תעצרי, זה שאלה אחרת. את אומרת, איך אני יודע מה אני רוצה יותר? אם אני רוצה, היא שואלת שאלה אחרת, היא שואלת. ואם אתה רוצה משהו שהוא לא זמין? היא שואלת ש... אז אין אופציה. אבל יש אופציה, אבל אני רוצה, אבל זה לא זמין. תכף, תמתין. היא שואלת שאלה אחרת, היא אומרת, היא תמיד חוזרת לאותה שאלה. אותה שאלה גם בצורות אחרות. היא אומרת, אם אני יושבת עם עצמי ושואלת עצמי, מה אני רוצה יותר, את זה או את זה, ואני לא יודעת, איך אני אקבל החלטה? איך אני אחליט מה אני רוצה יותר? תשובה. אם באמת זה לא מציק לך, אם זה שווה, אז אין שאלה. תשארי בה, שווה. תשאירי את המצב איכשהו. תשאירי את המצב איכשהו. את למה צריכה לדעת מה את רוצה יותר? אני לדוגמה... כדי לעשות תזוזה. למה צריכה לעשות תזוזה? כדי לפעול. למה צריכה לעשות תזוזה? זה הכל השקרים שלא התפתעתי מהם. יפה. אז או שתשקרי יותר, או שתשקרי פחות. רק תבחרי צד. או שתגיד אני משקרת פחות, מה זה לא משנה מה אני עושה. או שתשקרי יותר, או תבחרי צד. או שתצטרפי לאחד מהצדדים, או שתצאי מהשדה קרב. את גם נמצאת באמצע, וגם נתקעת באמצע. גם לא החלטתי מיד. אז את חוטפת משני הצדדים. נכון. זה הכל. עכשיו בוא נתקדם. מה שאני בא לומר זה עובד ככה. אתה עושה לפי מה שאתה רוצה יותר. ואיך אתה יכול לגרום לעצמך לרצות יותר? זאת השאלה הנשאלת. איך אני יכולה לגרום לעצמי לרצות יותר, להיצמד לאמת, וכו' וכו'. תשובה, על ידי שמחזקים את הרצון. ואיך מחזקים את הרצון?